דבר. מה קורה חברים לעוד יום של ולוג, והיום בוולוג נכין חביתה עם גבינה, טעימה כזאת. כל מה שצריך זה שמן, חמאה, ביצים. מי שרוצה יכול גם גבינה צהובה וגבינה פרמיז'ן או מוצרלה, מה שזה לא יהיה. אפשר, לא חייב, לא חובה. למי שיש משהו אחר זה גם בסדר. נדליק פה את זה, נשים על 7, נחכה דקה. חברים, עכשיו אנחנו נשים את החמאה. שנייה. הנה החמאה פה. תסתכלו. נתחיל ככה. הופה. אל תדאגו, אנחנו לא שמים הכל, אנחנו פשוט עושים ככה. ועכשיו אנחנו שמנו שמן אחרי ששמנו את החמאה שלנו. שמנו הרבה בכוונה. נתחיל ככה. חשוב לשים הרבה בכוונה. טוב, אנחנו נותנים לזה להתחמם כמה דקות. נתנו לזה קצת, עכשיו נתחיל עם הביצים. יש לנו לול בבית, אז אנחנו מביאים אותו טרי. תסתכלו. קצת מורידים את זה. נחזור לכם שזה יותר מוכן ונשים את הגבינה. טוב יאללה, אנחנו בינתיים נשים את הגבינה, תאמינו טעימה וחדשה. גם יאושר, נתחיל להכין פרוסות. נשים בינתיים מאוד. כמה שצריך, שיהיה הרבה. עכשיו, לא מספיק שמנו את כל זה. עכשיו אנחנו גם שמנו מוצרלה קצת. תסתכלו. חברים, לא לקנות. לא נראה לי שאני עושה משנה. יאללה, תמשיך. לא עצרת את זה. למה מה שאני עושה? תמשיך. יאללה, עכשיו ניפגש. נשים את זה על הצלחת. יאללה, ביי. כפי שאתם רואים, עכשיו ניקח את זה ונשים את זה. כפי שאתם רואים, הכל טוב ויפה. איזה יופי. סתם תפק כבר. וואי, חבל לכם על הזמן. אתה מוריד את זה. יאללה, תמשיך. תסתכלו איזה יופי. תסתכלו באמת, אני אומר לכם, איך קוראים למנה הזאת? מנסטיניה. כפי שאתם רואים, הבאנו את זה מאיטליה. טסנו לפני איזה 20 שנה. הבאנו את זה מקוסטה ריקה שבאיטליה. יאללה, שיהיה לך בתיאבון.